ספר התניא, אנחנו בפרק ל"ט, בשיעור מספר 2. למדנו בשיעור הקודם, בתחילת הפרק, שהמלאכים נקראים חיות ובהמות, כמו אריה ושור, במרכבת יחזקאל. מדוע הם נקראים כך? היות ואהבתם ויראתם הם מהנפש הבהמית, נפש הטבעית, ולא מהנפש האלוקית. כך גם בבני אדם יש אהבה טבעית. אהבה טבעית היא לא מהנפש האלוקית, והיא לא מיוחסת לצד האדם שבאדם. אהבה כזאת אפשר לראות גם בחיות ובהמות, והיא לא אהבה האמורה אליה צריך להגיע. אמנם היא חשובה, ואין לזלזל בה, אבל היא עדיין לא נובעת ממקום הבחירה. נשמות בני אדם חצובות מהנפש האלוקית, על זה כתוב היפח באפיו נשמת חיים. ונתן לו חלק אלוק ממעל. התכונה המכריעה היא יכולת הבחירה, שקיימת בנשמות ולא במלאכים. המלאכים מתחלקים, המלאך מיכאל וסיעתו מהימין, המלאך גבריאל וסיעתו מצד השמאל, ובהתאם לכך, התכונות הטבעיות של אהבה ויראה, שמצד מיכאל היא בחינת אהבה, ומצד גבריאל היא מידת היראה. המלאכים מעולם היצירה, שהוא נמוך ממקור הנשמות, שהוא מעולם הבריאה. ולכך, נשמות בני אדם הן יותר גדולות ממלאכים, במקורם. מלאך מבחינת טכנית עושה מה שצריך. אדם בשל היותו בעל בחירה, הוא על מתנד יותר גדול, אז הוא יכול לרדת גם יותר נמוך. בפועל, אבל כפוטנציאל הוא יותר גדול, הוא חצוב ממקור יותר גבוה מאשר המלאכים. לכן כשאומרים לאדם, אתה לא מלאך, אתה רק בן אדם, מתכוונים אולי למה שקורה בפועל, אבל אדם יכול להיות יותר ממלאך, וגם לומר למלאכים כיצד להתנהל וכיצד להתנהג. עולם הבריאה הוא מקור המידות של האדם. שהמידות נמצאות בעולם היצירה, אבל המקור של המידות בעולם הבריאה. וגם המקור הזה בעולם הבריאה הוא רק לבוש לנפש האלוקית שנמצאת באצילות. שהיא מקור המידות שבעולם הבריאה, שהוא מקור למידות בפועל שבעולם היצירה. עבודת המידות, אם כך, אינה עבודת השם, אלא רק הכנה לעבודת השם. עד כאן למדנו בשיעור הקודם. אומר, אך היינו ממש. אך היינו דווקא נשמות ממש. שאין מבחינת מוכרין דגדלות אין סוף ברוחו. אבל מבחינת הרוח של הצדיקים, וכן כל שאר נשמות ישראל שעבדו את השם, מדחילו ורחימו, מהירה ואהבה, המסותרת בלב כללות ישראל, אין עולות לשם. רק בשבת וראש חודש לבד, זה אחרי חורבן הבית. דרך אותו עמוד, שמגן עדן התחתון לגן עדן העליון, שהוא עולם הבריאה נקרא כאן עדן העליון. כשהוא
כשהן עולות לשם, הן עולות כדי להתענג על השם וליהנות מזיו השכינה. כי אין ענה ותענוג. לשכל נברא, אלא במה שמשכיל ויודע ומשיג בשכלו ובינתו, מה שאפשר לו להשיג ולהבין, מאור אינסוף ברוך הוא על ידי חוכמתו ובינתו המהירות בעולם הבריאה. ולכן, כאשר עולה לעולם העליון, לגן עדן העליון ומשם משיג את אותו עונג שנהנה מזיו השכינה, משהו שהוא מקבל, את אותו חיבור ותענוג לשכל נברא. שכל לא הכוונה שכל גשמי, שכל הכוונה היא ידיעה, התחברות, פתרון הספקות. ומה שזוכות נשמות אלו לעלות למעלה ממלאכים, שלכאורה היינו אומרים שאם הנשמות האלה עובדות בתחיל אורחים ומעולם הבריאה, ועולם הבריאה הוא מנפש הבהמית, אז איך הן זוכות לעלות למעלה מהמלאכים? עונה, מפני שעל ידי תחיל אורחים ושלהם, התקפיה סיטרא אחלה, סיטרא אחלה מלובשת בגופה. מבחינת צור מרע. לכבוש את האבות ולשוברן. ובין בחינת, ועשה טוב. כאן נזכר לעיל. והם היו בעלי בחירה לבחור ברע, חד ושלום, ובחרו בטוב. משהו שהם עשו את התנועה הזאת על ידי בחירה, לא כי ככה ברור אותם. לכפות את הסיטרא אחלה ולהעלות את בחינת כבוד הקדוש ברוך הוא, כי יתרון האור מן החושך. והיות ועשו את זה על ידי בחירה, יכלו לעלות למעלה מהמלאכים. והנה כל זה הוא במדור הנשמות, הוא מקום עמידתן, בבריאה. אך תורתן ועבודתן נכללות ממש בעשר ספירות של מבחינת אלוקות מעולם הצילות. זאת אומרת, אם אדם פועל מתוך בחירה את המידות, הנעלות שבדרך של תורה, אז הוא יותר ממלאך או בהמה שעושה את אותו דבר, אבל לא בדרך תורה, לא מתוך בחירה. זאת אומרת, אם אדם עשה את זה כי הוא אומר, אני לא יכול שלא לעזור, אני לא יכול שלא לדאוג לילדים שלי, אז הוא עשה את זה מתוך לא יכול, לא מתוך בחירה. אבל אם הוא עשה בדיוק את אותו דבר, עם רגש טבעי חזק מאוד, אבל הוא בחר בזה, אז זה מתחבר לאותה בחינה האלוקית שלו, אפילו אם בטבע של הפעולה או התנועה הנפשית, היא תנועה נפשית כמו של בהמה, שגם לבהמות יש את זה, אבל הוא עשה את זה מתוך בחירה. וכשהוא פעל את זה מתוך בחירה, אז זה מתחבר לנפש האלוקית. כי הבחירה במקורה היא הנפש האלוקית, כאילו הוא התמיע את הנפש האלוקית שלו בתוואים האלה של המידות הנעלות. זה אומר, אך תורתן ועבודתן נכללות ממש בעשר ספירות של מבחינת אלוקות, ואור אינסוף מתייחד בהן בתכלית הייחוד. והיינו בעשר ספירות דבריאה, על ידי התחילו אורחים או שכליים, ובעשר ספירות ליצירה, על ידי התחילו אורחים או טבעים. זאת אומרת שיש הפרש גדול אם אדם עושה פעולה או בהמה עושה פעולה. זה כמו שאם נראה, אפילו פעולה, אפילו אני לא מדבר,
כמו שהוא מדבר פה, במקום יותר גבוה שזה המידות. אדם מניח תפילין, וקוף יניח תפילין. על אדם זה ישפיע, ועל קוף זה לא ישפיע. מדוע? כי יש לו את אותו מקור, אם הוא עושה את זה בבחירה, יש לו את אותו מקור שמחבר אותו לאלוקות. לקוף אין, לגוי אין. זה הוא אומר, ובתוכן מלובשות 10 ספירות די אצילות ומיוחדות בהן, בתכלית. ועשר ספירות. מיוחדות בתכלית, במעצילן, אינסוף ברוך הוא. מה שאין כן הנשמות, אינן נכללות באלוקות די 10 ספירות, אלא עומדות בהיכלות ומדורין די בריאה. או יצירה, ונהנין מזיו השכינה, שמאיר להם מלמעלה. הוא אור אינסוף ברוך הוא, המיוחד בעשר ספירות די בריאה. עוד יצירה. והוא זיו תורתן ועבודתן ממש. למה? מכיוון ששכר מצווה היא מצווה עצמה. וזה מה שהן יכולות להשיג, כי זה מקורן. אבל אם הן משיגות בעולם הבריאה, את זיו השכינה שבא ומשפיע עליהם עולם הצילות, אז בזה הן מחוברות אליו, למרות שהן רק בעולם הבריאה. כי הרי את עולם הצילות ישירות אי אפשר להשיג, הוא למעלה מהשכלים שבעולם הבריאה. ואם המקור של הנשמה הוא בעולם הבריאה, אז איך היא תשיג את עולם הצילות? התשובה היא שרק מחוברת למקור הזה שמשפיע עליו. ועולם הצילות הוא למעלה משכל והשגה והבנה לשכל הנברא. כי חוכמתו ובינתו ודעתו של אינסוף ברוך הוא מיוחדות שם בו בתכלית הייחוד, בייחוד עצום ונפלא, ביתר שאת, ביתר עוז, לאין קץ מבעולם הבריאה. שמשם עולם הבריאה, חצובות הנשמות, בשילוב עם הערה מעולם הצילות. כי שם אותם הערות של אינסוף והצילות ירדו לעיר בבחינת צמצום, בעולם הבריאה. שם בבריאה הם ירדו לעיר. בבחינת צמצום. למה צריך לצמצם? כדי שיוכלו שכלים נבראים לקבל מן החוכמה בינה ודעת, לידע את השם. ואם האור לא היה מצומצם, לא יכולים השכלים בעולם הבריאה לקבל מדרגות עליונות אלו. להבין להשיג את זו השגה ברונסור ברוך הוא, כפי כוח שכלים, שכלים הנבראים, שהם בעלי גבולות ותכלית, שלא יתבטלו במציאותם ולא יהיו בגדר נבראים כלל. רק יחזרו למקומם ושורשם שהוא מבחינת אלוקות ממש. כי אם היה נותן להם את האפשרות לחזור לעולם, להיות בעולם הצילות הוא אינסוף, היו נפסדים מהיותם בעלי גבול. לכאורה זה דבר מוזר. הגבול הוא השבח של הנברא. מדוע? כי זה מאפשר לבטא את האלוקות
כי למלא גבול לא יהיה ביטוי. נאמר יש לך מים ואין לך כוס, לא יהיה ביטוי למים, כי הם ישפרו למקום נמוך. אבל אם יש ביטוי, יש גבול שדרכו מתבטא האור, רק אז יש חשיבות לאותו אור. זה אחת הסיבות שאם אני רוצה לבטא איזושהי צורה, ותפיסת התחתון העליון, תפיסת התחתון היא מהחוץ לפנים, מחוסר השלמות לשלמות, אז חוסר השלמות הוא דבר חשוב שקיים. הנברא נברא בווק כדי שמצד עצמו יבוא להידבק בגר, כי אם לא מתבטל את הבריאה, אם גם הוא יהיה שלם מצד עצמו, אז הוא משתלב בשלמות האינסופית ולא תהיה בריאה. אז הוא אומר שהנשמות שבעולם הבריאה יכולות להידבק באצילות, אבל תמיד להישאר עם מוגבלות, וזה השבח שלהם. מה זה שבח להיות מוגבל? זה שבח שאתה עושה את הגבולות הנכונים שבהם יכולה להעיר ההערה האינסופית. זה כמו שהבעל נושא אישה, והאישה היא זו שבאה לבטא אותו. למה הוא נושא אישה? יכולה להיות מספיק רק סחרים בעולם, אבל צריך משהו, מקום, מסגרת, שבו תתבטא היכולת שלו. כך זה גם בעולמות העליונים. והנה צמצום זה, היא סיבת ההערה שמאירות שם חוכמה, בינה ודעת של אין סוף ברוך הוא לנשמות אלו בעולם הבריאה. אם לא היה האור מצטמצם, אז אי אפשר היה שיעיר בעולם הבריאה. היה שורף את עולם הבריאה. כמו מתח גבוה. מה שאין כן באצילות, הם למעלה מפרסה, שאינם בבחינת צמצום כל כך. אי אפשר לסחלים נבראים לקבל מהם. אבל אי אפשר לקבל ישירות מעולם הצילות. צריך זיווג דרכה, צריך להלביש את האור בלבושים מתאימים לעולם הבריאה. ורק אז תינתן לעולם הבריאה. וכן לית מחשבה דיליון, תפיסה שם כלל בעולם הצילות. לכן, ומדור לצדיקים הגדולים שעבודתם היא למעלה, למעלה, אפילו מבחינת התחילו רוחים או נמשכות מן הבינה ודעת בגדולתו יתברך. כמו שעולם הצילות. הוא למעלה מבחינת בינה ודעת לשכל נברא. ובכל זאת עולם הצילות הוא בריאה, הוא נברא. הוא חלק מהבריאה, הוא לא הבורא ממש. מה זה לצדיקים הגדולים? לאלו שמהווים מרכבה וכלל לישראל, לנשמות הרגילות. כמו שעולם הצילות הוא למעלה מבחינת בינה ודעת לשכל נברא, אלא עבודתם הייתה בבחינת מרכבה ממש לאינסוף ברוך הוא, ולהיבטל אליו במציאות ולהיכלל באורו יתברך. הם וכל אשר בהם, על ידי קיום התורה והמצוות. על דרך שאמרו האבות, הן אין המרכבה. והיינו, לפי שכל ימיהם
הייתה זאת עבודתם, להיות מרכבה לעם ישראל, והם אבותינו ולא בלתם. אין אבות אחרים. הם האבות, הם המרכבה, כמובן שיש לנו גם את משה, אהרון, יוסף ודוד. אז מה למדנו היום? לאחר שלמדנו בשיעור הקודם, על המלאכים, שם מעולם יצירה ומקורם בעולם הבריאה, ושל הנשמות, הם מעולם גבוה יותר, שיש להם קשר גם לעולם הצילות. למדנו היום שאם הנשמות האלה פועלות בעולם הבריאה, אז יכול לקשר אותם גם למקום הבחירה שלהם, דרך מקום הבחירה שלהם לעולם הצילות. מכיוון, או מה שהנשמות זוכות לעלות למעלה מהמלאכים, זה בגלל שהם קופים את הסטרה אחרה על ידי בחירה. וכוח הבחירה מחבר אותם לעולם הצילות. אבל לא להתבלבל מכך, שבגלל זה הנשמות עומדות בעולם הצילות. נשמת אדם הראשון נולדה בעולם הבריאה, שעולם הבריאה במצב של לידתו עלה לעולם הצילות, אבל נשמתו שייכת לעולם הבריאה. ויש דרך גם להתקלל בעולם הצילות, ויש נשמות שעולות ממש עד עולם הצילות. אבל אלה נשמות מיוחדות, שהן נשמות של כלל ישראל, וכל שאר הנשמות האחרות מקבלות את האור על ידי צמצום מהעולם העליון, מעולם הצילות, ואלמלא הצמצום לא יוכלו לקבל את האור. היות ועולם הצילות הוא גם נברא, לכן יש נשמות כלליות שמהוות מרכבה, כמו האבות הקדושים, כמו שהוספנו עוד, משה, אהרון, יוסף ודוד, שמהוות מרכבה, והן כמו נמצאות בבק דה הצילות, כדי לחבר את כל גר דה הצילות למציאות של שאר הנשמות. הן כמו מדרגות אלוקיות בעולם. יש כאלה שרוצים לעשות מהם אלוקה, אבל הם לא אלוקה, הם עדיין נבראים. והאדם הראשון כולל את כולם. זה כמו שלוקחים את נשמת אדם הראשון ומחלקים אותה לשש קצוות, ומלכות ותכליתן, שתכליתן הוא בחינת משיח, וזה דוד המלך, שעומד במרכז כל שש קצוות, שהוא גדלות ההשגה. אבל זה נדבר בהמשך. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו גן עדן העליון? וכיצד ניתן לזכות באורו. שאלה שנייה, כיצד מתאפשר לנשמות לעלות למעלה מהמלאכים למרות שעבדו ביראה ואהבה טבעיים לבד. שאלה שלישית, מה ההבדל בין מקור, מקום, לא מקור, מקום עמידתן של הנשמות, לבין התקללותן? שאלה רביעית, מדוע אור הצילות צריך להצטמצם כאשר ניתן לבריאה
ויצירה וכו'. היכן מעמדו של הצדיקים הגדולים? ומה הם מהווים? ומדוע? לא, ומה הם מהווים לכלל ישראל ומדוע? עד כאן היום, תודה רבה.